פשוט טירוף מה שקורה פה. פשוט טירוף מה שקורה פה. מה הולך פה, שחר? מה אתה מרגיש? אני מרגיש בחילות בגלל הגובה. מה עובר לך בראש? עוינות, עוינות. מה עובר לך בראש? עוינות. מה עובר לך בראש? איך קוראים לזה? מסגד. בוזי. מסגד! ועוד מסגד! ולמטה, מחבלות. טירוף, פשוט טירוף. ספר לי עוד איזה. זה דרמטי שזה קרוב ככה. ספר לי עוד, שחר, ספר. הם עוקבים אותנו! הם עוקבים אחרינו לכל מקום. הם מתכננים עלינו, עכשיו לקחו את בן ורצה, הזמינו אותו אחד לבית שלו, ורצה לחטוף אותו. אנחנו קרובים 70 קילומטר לפקיסטן, חבר'ה. זום. רצו לחטוף אותו. מה זה? כתבה? כתבה? דבר מה הוא עשה לך, מה הוא עשה לך? אוקיי, הוא גופף אותי. זה היה גיפופים. את האמת או לא את האמת? את האמת או לא? את האמת? אוקיי, האמת שלקחתי טרמפ איתו. וואי, איזה קלוזאפ, אחוז שרמוטה. זה דרמטי. לקחתי טרמפ איתו, אוקיי? לבית שלו. הוא הזמין אותי לצ'אי ועוגיות. דיברנו על... תתקרב, אחי, זה אחלה פריים. דיברנו על פוליטיקה ועל אלכוהול. לירן מדבר מהשירותים, בוא. נו, תסביר לו, לירן. הנה, אני אעשה לו. אפשר לפתוח? פתח, דפוק. מה, אתה דפוק? אני מנסה לסדר את המנורה. אחי, זה הווידאו הכי טוב שהיה לי פה בכל הטיול. יאללה, קאט.